אנחנו מיד נפתח עם מחברת ספר, לחיות עם בן זוג בדיכאון ולחיות. קוראים לה דוקי כהן, ובן זוגה סובל מדיכאון כבר שנים רבות מאוד. כבר איתנו? הלו דוקי? כן. איתנו דוקי? שלום. היי דוקי, מה נשמע? בסדר. יופי, יופי. כמה שנים את מתמודדת עם מחלתו של בן זוגך? זה התחיל מסביבות גיל 40, ו-30 וכמה שנה, אבל היה לנו 15 שנה של שקט. וואו. כשאיך זה מתבטא בפועל בחיים? וואו. דיכאון, ופשוט כמו בור שחור, ולקום בבוקר, ואין חשק לעשות שום דבר, וזה להיות פואש, וזה לא לקוות לשום דבר, ומאוד קשה. מאוד מאוד קשה. כמה זמן לקח עד שהבנת שמה שיש לאישך הוא דיכאון ולא סתם מצב רוח? לא הבנתי, לא ידעתי בכלל מה זה דיכאון, לא ידעתי. כן. ולכן הפעם הראשונה הייתה קשה להתמודדות עד שהבנו. אבל אנחנו, היות והייתה תקופה קשה, אז הלכנו לטיפול, ואחרי כמה זמן אמרו לנו שזה דיכאון. ואז הלכנו ומי שהונפקה ההבחנה, משהו השתנה? משהו השתנה מבחינת זה שידעתי שיש לזה שם, או מבחינת טיפול? תגידי את. תראה, אני לא יודעת להגיד לך אם זה שידעתי שיש לזה שם זה הרגיע אותי או לא, אני כבר לא זוכרת באמת, אבל ברור שפנינו לטיפול אחר, לטיפול פסיכיאטרי, ואז התחילו לתת כדורים שלקח הרבה זמן, אבל הם בסוף עזרו. כן? כן. כן, מתוך הניסיון שלי של הרבה שנים, אז הכדורים עוזרים, זה לוקח הרבה זמן, זה לא כמו שכתוב על הפתקה של התרופה, שלושה שבועות, זה לוקח חודשים. בפעם האחרונה זה לקח כמעט שנה. אבל זה עוזר בסוף. אתה יודע מה? אני לא יודעת, אולי גם הזמן עושה את שלו. אני לא בטוחה שכל אנשי המקצוע יודעים להגיד תשובות מדויקות, מה באמת מוצאים מהדיכאון, אבל אנחנו יודעים שרוב האנשים פונים לתרופות. תגידי, איך זה לחיות לצידו של אדם עם דיכאון? הרי יש אולי מחשבה שעדיף באיזשהו אופן לוותר ולהיפרד, ושכל אחד ילך לדרכו, כי דיכאון הוא גם, יש לו איזו תכונה מדבקת כזאת, נכון? לא, אני לא יודעת, זה קשה, אבל זה לא מדבק. תראה, אני אומרת שבפעם הראשונה היא הייתה קשה, כי לא הבנו מה קורה, ולאט לאט למדנו יותר והבנו, והתקופות האחרות היו יותר טובות, כי ידענו איך להתמודד עם זה. מודה שבפעם הראשונה חשבתי גם על הפרידה באמת, אבל אני ידעתי עם מי התחתנתי. התחתנתי עם איש שמח וטוב לב בטבע שלו. כן. ואדם שהוא מפרגן, והוא תמיד פרגן לי ופינק אותי, אז ובמשך הדיכאון הראשון הבנתי הרבה דברים, למה זה קשור, ולמדתי גם במשך השנים שאנשים עם דיכאון זה אנשים טובים וחכמים, שזה שני דברים ואתה יודע שאם אתה תומך במישהו אתה גם מתקרב אליו יותר במשך הזמן, ואני יודעת שהוא היה עושה אותו דבר גם בשבילי. אז במשך השנים למדתי יותר כלים איך להתמודד,
וצלחנו את זה. והיום? היום, תראה, אחרי ה-15 שנה שהיה שקט, אז הוא חטף אירוע מוחי. ואז אירוע מוחי חזר הדיכאון לביתנו, והיה 4 חודשים, אחר כך היה שקט כמה חודשים, ואז חזר לשנה. אז כבר אפשר להגיד ששנה וחצי הוא לא בדיכאון, אבל בסוף הדיכאון הוא חטף פרקינסון. השם ישמור. ואז היה קשה להבחין, כי כאילו הוא עמד לצאת מהדיכאון, הפרקינסון הגיע, ואז כאילו קרה דיכאון אחר, אבל הוא לא קיבל את המצב שלו, כי הוא היה איש מאוד פעיל בבית, והיה לו קשה מאוד לקבל את המצב שהוא לא יכול לתפקד כמו קודם. אז זה היה דיכאון, אבל דיכאון אחר לגמרי. טוב, דוקי, אנחנו שומעים אותך באופן נורא נורא מקוטע, מבקשים ממני שאנחנו ניפרד. אז תודה רבה רבה לך, והספרך הוא לחיות עם בן זוג בדיכאון ולחיות. נכון, ורגע, אברי, אני רוצה עוד משהו להגיד. אתה לפני 3 שנים ראיינת אותי על הספר הראשון, ילד שווה לא פחות ולא יותר, אולי אתה לא זוכר, ואני חושבת שיש קשר גדול בין שני הספרים. אם אתה מוכן לתת לי את ה... לא, אני לא יכול, אני מתנצל. דוקי, תודה רבה. דוקי כהן, שלום, להתראות. 03-681.